שלום לכולם וברוכים בעוד פרק של מיינקראפט, פרק 9 של מיינקראפט בעונה חיים במיינקראפט. טוב, פרק שבוע אמרנו שניכנס לנדר, אבל שראיתי שהתחלתי בכסף בשעה שזה לא כל כך מסוכן, למרות שהיה לי די בעיה של לא כמה, איזה 100 בלוקים, 200 בלוקים מהבית שלי, לא 300 בלוקים, יותר היה לי את הוויס וזה ממש פשוט. לכן התחלתי ממש מהר. גם פה אני די אתחיל בפרק נראה לי הבא תראה שאנחנו פה, אז נראה לי באחד גיליתי איך עושים כמה רהיטים, אז די רציתי ספה, שולחן, כיסא, ויונות וזה. למרות שלא גיליתי איך עושים טלוויזיה, שזה באסה, הייתי מכין טלוויזיה, אז זה בסלון. חסר לדעת איך מכינים טלוויזיה, זה גם חשוב עכשיו ניכנס ונוכל להתחיל סוף סוף מה שרוצים. אוקיי, איפה נשתגר? איפה? גם יכול להיות לפעמים באוויר שזה המקום הכי ריאלי להשתגר בו. אני לא צוחק, אני מקווה, כי אז גז יכול להפיל. שכחתי להביא משהו, שכחתי להביא מצית. רגע, אתם בטח שואלים את עצמכם, למה אתה צריך מצית בנדר? למה? השאלה פשוטה היא שאם גס יבוא וירוס את השאר, ביקשתי משאלה שנשתגר לדבר הזה שיש בלייזים והשתגרנו, המשאלה שלי גשמה. נס, זה נס. טוב, איפה יש גלוסטון? לא, אני לא הולך לשם עכשיו מול כל הגסטים, נראה לכם אני אמצא את זה ביותר. אפשר לתקוף את זה מפיגונים שהם לא בחברה. טוב, אין לי פה תורמות של כסף, נכון? לא בא לי עכשיו להתחיל להתעסק פה עם כמה מפלצות בגים. תמיד בהתחלה יש בגים. טוב, קרב. האמת שניסיתי להכין בסיר, בטעות שחררתי. כאילו חשבתי שככה עושים, האמת שזה באמת נכון. אני אראה לכם אחר כך מה אני רציתי להכין, לא באמצע הנדר, פה יכול לראות עלי כל דבר. בלי. כבר ליד הספאון, וואי, זה לא ביקשתי את זה. טוב, זה ממש נס. אני אומר לכם נס. עכשיו נוכל כאילו לקחת את הבלייזים. האמת שזה די מסוכן, אז יופי שיש לי חליפה. לא אמרתי לך טוב, מה אני עושה? אני רוצה גלוסטון, להתחיל כבר עם הדבר הזה. צריך עוד דיימנד גם. אבל נסתדר. אני צריך ללמד את זה. זה כבר מחכה להתחיל. בלי עכשיו, לא צריך לחזור באמצע הנדר. טוב, לא אכפת לי, זה ממש מה שאני רוצה. מה הבעיה? מה, אני צריך לשפור את זה בקרייטי ולהביא לי את זה? סתם. שהייתי צריך לבזבז את הפיקט, כאילו, נו מה כמה פעמים חצפתי? הלך לי הפיקט. מתבזבזת הנה די מהר פה שאני בבטן, אז נו כבר. האמת שזה לא משנה כי זה זמן. טוב, אני בינתיים. נו, זה צוחקים. לא, זה בא כמעצבן. נו כבר. תחצוף. הבעיה גם בבנדר שזוכרים בשביל להכין שיניים מאיירון, יש בעיה בזה שהשיניים זה מכין לי בלוק ממוד אחר, אז לכן אני צריך לזמן מ2 מיני אייטמס ולתת איזה. כן, בדקתי שזה באמת נותן, פשוט יש לי עוד מוד, זה נותן לי בלוק, זה מאיירון, כאילו לא מאיירון אבל מוד, אז די, וצריך להתאים את השרביט לפחות ההתנה חינם. כאילו, כשאני אומר חינם אני מתכוונת כאילו צריך לעשות דברים, פשוט אתה עומד על שישט וזה מתאים, לא צריך לעשות רק כלום, שזה די אדיר. השרביט הראשון זה איירון, נו באמת! יש כמה דברים שאתה רק לוחץ ומגלה, שזה כמו תיק נו כבר באמת! בינתיים אני אכתוב את זה שלידה. יואו, איזה באגים נורא זה.
אני מקווה שזה לא מבזבז את הפיקט. מה זה הבאגים האלה? יואו! בלי ליפול לישון ואז לעשות. מקסימום לא תהיה פה, אני אעשה גם ככה. אז לא משנה כבר אם לא תיפול לא תיפול. טוב, יודעים מה, אין לי כוח על זה, די. שהגיע לי את השכל. עד שזה נופל. יש לנו, אני ראיתי שאין לנו. הבעיה שהבלייז הזה, אני לא רוצה להתחיל לתקוח עכשיו את הבלייזים. יש פה עוד אחד. זה מחובר. יפה דווקא. ביקשתי לא להיות פה, ביקשתי להיות לאט, וזה מה שקיבלתי. ואני נשארת מגשמות. תמיד צריך קוורץ, אני מחפש את זה. סוף סוף מה שאני מחפש אחרי שנים רבות. עכשיו תוקיף אותי גס, אנחנו לא מתים ואני מתעצבן. זה כמו שקרה לי בשורת שלי, היום מתתי אבל מצאתי את הפרום בסוף. והכנתי לי תיק. אם אני מכין פה, לפחות למה בגלובסטון יש באגים? מה זה אכפת לי מחושך? מלא זה נהדר. הייתי מת. זה היה מצחיק. למרות שכאילו היינו מספיקים לקחת כי זה ממש קרוב. ובנהדר לא כיף פה. לא. אתם רואים כאילו שאלה יש פה איזה... אתם רואים גם את זה? אני סוג של רואה מעטפת כזו, כאילו של עטפת. אני לא צוחק, אני רואה פה מעטפת. סל כנראה. מושג. מהרים בגניסו שלך, אני שלך זה קוורץ. כי אז אני חוזר בחזרה. נעמד שזה... קפץ לי הלב גס מעצבנת. לא. זה בת. להתרבות. מה? מאיפה זה הגיע? די מעצבנת. אל תתחילי. הרסה לי את הנדר. אז מה זה אכפת לי? רק נדר. עכשיו היא תתקוף אותם והם יכעסו עליי, נכון? יופי, זה אחי, אני לא רוצה להרוס את השער. אז זה למה אני עושה את זה. לא אגיד לכם את האמת, לא הולך. לא הולך לי. אז יופי שיש פה מערות בנדר. לא הולך לי, לא הולך לי. אני אתחילה לחפור פה. זה רק במקרה חום אני אוכל מה. מעצבנת, היא איבדה אותי. עכשיו אם אני רואה את הפורטל הרוס אני מתעצבן. למה דווקא עכשיו זה הזכרה? אני לא יכולה לעשות את זה שאני חזרתי. לא, באמת זה היה טוב לא לקחת. אני מקווה שיחה. בואו לי פה 10 עכשיו. למה אני פותח את הפה? ושזה קרה ששמעתי ברק במיינקראפט ואז פשוט ירד כאילו היפה. קפץ לי הלב. לא תאמינו, אתם ראיתם את הלב. קפץ לי הלב למקומות מטורפים. טוב, זה למה קפץ לי הלב?
זה מה קפצתי עליו כי פחדתי שהוא ייגע בי. גדלון. טוב, אחרי שקיבלתי התקף לב. טוב, אני אחר כך לא... זה כנראה ממוד הקסם. אני לא חוזר לשם בזמן הקרוב. היה סיוט. לא ידעתי גם, אני לא ידעתי אפילו שם. שכאילו יש את השרביט הזה שמת על הפילטרים. פעם לא ידעו איך עושים את זה, אז לכן המציאו את כדור המגמה. ונכין אותו בעזרת הקסם. רוצים לראות מה הוא עושה? תגיד זה. וואו, אני יכול להפוך עכשיו קבלסטון. טאדה! שימושי. עוד קסם? לא, זה לא יכול לעשות הרבה. זה לא, אבל זה עובד על עצים אחרים. טוב, לא רק שרציתי להכין את זה. איפה? 4 אחרים. לא, נכון. שכחתי להביא עוד אובסידיאן. אני צריך לרדת ולקחת. חשבתי שהטלפון הזה די נחמד כי הוא תקפתי. למה הוא לא תקף אותי שהייתי בפורטל? הוא יכל למנוע ממני לחזור. רגע, אני אבדוק שוב למטר ביטחון אולי סתם לא יחזור שם. אני חושב שהיום הזה מאנדרמן איזה שתקף אותנו ביחד. שריקה רצינית? לא, שכחתי להביא. עצבים. אני די בטוח שהבאתי. אני די בטוח. אחר כך אני אראה, טוב, במילא צריך עוד 4 ביבליס, זה שולחן גישופים. אני כבר אכתוב 8. איך תדעו עכשיו מי יצא לי פה? גסט יצא לי מהפורטל. זה האמת זה אפשרי שגסט יכול, אני לא בטוח אם הוא ייכנס, לא ייכנס, בכוונה לעשות את זה גדול. אבל זו ביגמן נגיד יכול, לכן עשו שהוא לא תוקף. יאללה. טוב, עכשיו צריך לחזור ולחצוב קצת לבא. אני לא אוהב כל כך לעצור את הסרטון, זה מאוד מעביר, כאילו שחצפתי את זה. אפשר לעשות את זה לדאנג'ן, זה ממש יכול להיות דרך. הנה, וגם שימו לב בצד, הנה, אפשר להפוך את זה מרוול, חבל. אולי אפשר להפוך את מרוול למרוול אחר. ממש די מתלהב, אפשר, כן, את זה אפשר להפוך לחול כזה. אדיר לא? מעניינים אפשר להפוך איירון בדיין. זה הייתי פה עכשיו השיר בדיין. אבל לא הייתי עושה את זה כי זה סוף של עמוד לו. וזה לא הייתה לי. במילא. כן לא. אני תמיד שוכח. כנראה זה בגלל שיש לי אולם גם. בואו נעבור מפה, אני זוכר שהיה פה מערה עם לבה. וזה יהיה קיצור דרך מפה. אני זוכר, אז נבוא מפה. אני מקווה שלא יגזוזו לנו כזה זמן ונוכל להתחיל עם המחרות. אני מקווה אני אראה לכם. מה זה אני מתכוון אבל בסדר. כרגע אתם תבינו, זה משהו דומה. ושכחתי להביא תגלי. טיפול. לא משנה. איברים, הם לא ראו אותי כי הוא הכרתי. טוב.
באמת שכחתי איפה עשיתי את הלגו. בוא נבדוק אם אפשר לשנות את זה. אולי אפשר להפוך את זה, זה גם יכול להיות אדיר. הייתי הופך פה ככה. אנדרמן נעלם, ואתה תעשה לי את זה. טוב. הצבעים. זומבי מעצבן. ראיתם מה עשיתי בגללו? תקפתי אנדרמן. תקפתי בגללו אנדרמן. זה השתלם. רגע. כבר חזרתי. הזכרתי בעוד משהו שאפשר להכין עם הגנפאודר או פחם משהו, ואז צריך להכין מזה TNT, וזה אפשר להכין עם יאלי דיימנד. דבר לא שמעתי לכם כמו כרטיס אשראי משהו כזה. ואז כאילו, או שאפשר להכין משהו שעוזר לך לחטוב, וצריך להטעין את זה, ואני לא יודעת. גם את זה אפשר להטעין, ויכול לעשות המון בלוקים. גם את זה שחוצב 3, אבל אם אתה עושה את זה עד הסוף, זה בכוונה עושים טעינה, כאילו אתה בוחר אותה. יפה שזה לא כזאת דרך ארוכה. יפה. כן, שכחתי להביא איתי גליל מים. אנחנו מצאנו מבחינת יוסף גם. בהמשך שנהרוג את הדרקון זה די יעזור. האמת שאפשר להתחיל כבר, כי עדיין מצאנו בלייז, אז כאילו עדיין לא הרגנו אחד, ואם נהרוג נקבל כל שאתה מכין. הסתובבתי, יכול להיות שכל יפרגן. אבל יש פה סקלטון. פספוס. נכון שזה לא הייתה לי לישון. תוך תיבה? מה? לפתוח תיבות המדבר. למה אני לוקח את זה איתי ולא את הקלאנסטר? כאילו באמת, לקחתי דווקא את הדבר הזה, נכון? מילאתי את זה. יפה שמילאתי את זה מים. בצלע בחוצה, זומבי בשל בשמש. יש לי באגים בטירוף, לא רוצה פה חמוד בו. בואי זה, אין לנו קשת עדיין. טוב, נכין קשת, מה? נשתמש כבר בקשת. צריך קשת. טוב, אין לנו דיימנד שזה לא טוב. צריך עוד דיימנד, עוד. אם הייתי מוצא 4 הייתי יכול להכין חרב ואת הדברים האלה. בדיוק 4. או 5 כדי שאני יכול גם לשדרג את הקליינסטר. את זה. אז לא, מה שזה לא יהיה. אני שוכח שזה פה. ממש רוצה ליפול. נראה לי שהיא תיפול לפני. אבל מקסימום אם לא תיפול אני אעשה את ספיישל של שן. וכאילו נבנה את השן. טוב, אחד בעמודים יעזור לי. לא יודע. יודעים, לא שמתי לב לאן הלכתי. הייתי עסוק לדבר, לא שמתי לב. זה הדבר שמובילה ל... איזה... תעשו קרב, אני לא רוצה. לא תודה סקלטונים. תניחו לי בשקט ואתם תעשו את קרבכם. אני לא משתתף. תרנגול עושה קוקוריקו, נכון? אז אני... ככה עושים. האמת שאמרתי לך. אוקיי, צריך עוד 4 לחצוב 8 יותר, נכון? לאיצ'נטמנט. נצטרך למצוא 7 דיימנד. 3 לעמודים, 1 לקריים, 1 לזה ו1 לזה. 2 לאיצ'נטים ו1 לחרם. באמת צריך 2. אולי אני אחקור פה קצת עם הקליינסטר לפני שאני אלך, אולי נמצא פה איזה יעלום או 2. האמת שצריך למצוא ב2. לפחות זה לא יפריע לי. הייתי חוטף כבל סנס. נו באמת! תכף עוד טיפה.
ולא הרבה. לפחות זה לא לוקח כל כך זמן לצאת מהמערה. כן, זה. קפצתי עוד פעם. מה יש לי אני קופץ היום? טוב, אנחנו נחשוף פה את השורה. גם פה יהיה לה בה. אבל המים יגיעו. יפה שהמים יותר מהר מלבה. זה באמת זה יפה. זה יותר ביטחון נשים את זה פה. עכשיו זה זורם אותי לשם? לא. עכשיו יהיה לי עוד יותר קשה. בלוק האחרון יהיה לי הכי קל. נעלה נחין את זה. בינתיים מקל שלנו עוד שנייה אנחנו נעים רמה. אז די, מבהיל. אוי, אחרי יש הרבה. בסוף הכי הרבה. נשרף זה נשרף בסוף. טוב. וואי, אנחנו רוצים לחזור מהר. השחקן שלי עכשיו וואי, לא תקיעות. לא, למה פתחת את הפה? וואי, זה ממש עכשיו כיף. נחזור ונחזור שרציתי. אם זה אני אשכח את המתכון, סתם הבאתי את זה לחינם. טוב, עדיין נג'נדים, עדיין לא נעשה שולחן כישופים. האמת שאנחנו די מתקרבים, אז אפשר להגיד שכן נעשה בקרוב מאוד. שתי קסמים, לפחות במיינקראפט בלי מודים יש קסם, שזה גם צריך למצוא את הדרך קצר ביותר. אני לא משתדלת בקרב, אמרתי לך. הוא ירה בי. המחשב שלי עכשיו מתנקם בי. היית יפה לו. יופי, תחזור. הוא קפץ עליי. איי. ליפול למטה. די. לפעמים הם עוזרים לך, לפעמים יש פעמים שמורידים אותך עליו, יש פעמים שהם דוחפים אותך נגיד בקריפר או מציעים לך חיים. כן, מפלטות לפעמים מציעים לך חיים. אבל בוא נוכל כדי שנקנה את זה מהשוק אחר כך. אני צריך לקנות את זה מהשוק או יכול לראות. אתמול היה לנו סכוחת שכחתי. קניתי כמחיות. ועוד מהספורן, איזה כיף. לא, באמת, עכשיו הלכתי לאיבוד. עכשיו שונא דברים משקולים דברים טובים, אני מתבססת על הקריפר, הוא יעשה לי עוד יותר קשה. כנראה בנו פה. די מלאגים. אני רוצה לחזור הביתה. שלום. בבקשה. יפה, זה ממש קרוב. יפה בזה. טוב בזה שזה ממש קרוב. ואני לא צריכה להזיז סנטימטר. מעניין מה הלך, אני לא שומע אם יש פרקים או לא. נראה לי שאתם כן. אז אם אני עכשיו פה, הבית שלי עכשיו יהיה מכוסה בביטנס. יו. לא, יש לי פתאום הרגשה שכאילו פה עכשיו עומד להיות מאחורי הזה, עומד להיות עכשיו כאילו הוא הולך עבור זה להסתיים, זהו הולך כאילו אנחנו ממש צריכים יעלומים. לא עמים ולא יעלומים, סתם לא יעלומים כן. ניקח את הכדור הזה צריך את זה. אוי זה תנור. לא, אני רוצה לעבור פרק 20. אם זה לא זה היה פה. יכול להיות שאני באמת אוהב, אבל אני כבר שכחתי. כן, זה, הנה זה המון. קיבלנו הישג. וואו. אתם מוכנים? לשוק השחור. שוק. עכשיו, תפס דברים, נגיד קאבלסטון, עכשיו. מה הבעיה? דוקסס. כבר סתם.
הנה בסדר, זה כל מה שלימדנו. נגיד זה F, זה, תראו בוא אני יכול לקחת. אפשר גם לקנות בזה על מי, בוא נלמד את זה ואת זה, נלמד. פשוט נלמד כל מה שאני רוצה. אני רוצה ללמד את זה, ונלמד את זה, ונלמד את זה, וזה וזה. אחר כך אתם יודעים יותר בזה שזה נשאר. אפשר ללמד מוח. אפשר ללמד אנדרפר. אפשר ללמד כזה. לא. אפשר ללמד כל מה של טונקראפט. בס. נלמד את זה. זה. סוף קריסטלים אפשר. את זה. אני אקח את זה חזרה. אל תדאגו, אני אקח את הזית חזרה. יש לי פינת כסף. אולי קניתי קצת. אני אקח את זה, אני אקח דוגמית מזה, אני אקח דוגמית מזה, אני אקח דוגמית מזה, אני אקח דוגמית מזה. אני רוצה שיהיה לי את כל הסדרת האבנים. בוא נראה מה עוד אפשר. מה שאני רוצה. בוא נלמד את זה. לא לימד עם זה. קבלסטון. איזה דבר זה? קוורץ. אור פרה. עוד מהשוגר קריינג'. המשרום. עצם. איירון. אם אפשר ללמד דיימנד, תאמינו לי. היה לי עכשיו המון. יאללה. מאוד נלמד. ניקח אחד כזה. אחד מזה. יד. כזה אחד, ולמה אני לא צריכה בסטון. כזה. אני אקח גם חצים. למה לא צריכה בסטון. נלמד. טוב זה ולא עכשיו. נלמד דלת. קורא עכביש. אדמה זה בבלוקים. עץ בלוקים. חץ. זה בשורות הבאות. נלמד עוד מה נלמד חצת. נלמד את זה. בוא ניקח גם עכביש. בקצבי דיימנד. ברור אני חייב לקנות עוד אחד כזה. נלמד את זה. קורסטרינגס. קק אפשר לשים. חצת אני בטוח שאפשר. נשים את הקליימסטר, זה בטוח. דיסק. את זה. הוא כוח. כזה. נלמד דברים, את הדבר, ואם שברנו זה נשאר. יופי, נוכל לקנות אחד כזה. יופי, יש לנו מקום. טוב, זה נמשיך. בלמידה. בנלמד. גם פעם דרך חובה.
עכשיו ניקח מקל, מה יש עוד לקחת? ניקח מפרסם, ניקח אבל לא אוכל כמובן, אני אראה מידע, לפידים, אם אני רוצה לקנות. טוב, אז רציתי לראות לכם אנחנו עכשיו עומדים להכין משהו. כן, הכדור זה מאוד שימושי. בורק כל בובל. אני אלמד אותו. אנחנו ממש אנחנו רוצים להכין אותה. זה שבר. שבר אותו לגמרי. וואו, שווה המון, אני רק רוצה לפרק מץ פחם. אקח את הזף חזרה ואני גם כבר. עכשיו תראו מה, בוא נקרא. מה? זה לי בית מגלד. לא, איפה זה לא? מה כאן? כמה אני מדבר? אולי כאן כן, ביצות קנינו פינת. ביצות קנינו פינת. למה אני מדבר בלקנות? ניקח זר. נשרוף את זה. ניקח פחם. אני אוהב את זה. עכשיו אם נרצה נוכל לקרוא את זה חופשי. יודעים למה אני עושה את זה? אני מקבל. עכשיו זה בטח לא הבנתי. בלוקסטר. נו, גם תשתוגף. אין המון. מצית אפשר. זה אפשר. גלי. אפשר. ואין לו כלום כרגע. מה כדאי? בוא ניתן משהו כדי שנוכל לצאת מהלכה. אני גם אומר שניתן בינתיים את בוא נעשה כמה חודשים. או שנראה כמה זמן של פרק. קצת הגזמנו, אבל זה היה כיף. כי אנחנו זה דבר. רגע, אפשר למדתי כדור, אני רוצה בכל מקרה. כן. כדור, נוכל לקנות כדור. טוב, אז נגמור את הפרק ככה שינו את זה. נראה את השיגים קודם. בסוף היה תקלפקו. אני יודע להכין פשוט, אם זה מה שאני מדבר שכרטיס אשראי. פשוט אני לא יכול להכין את זה כרגע. בגלל שאין לי עדיין, נו, קוראים לזה? יאללה. רק נגמור ככה את פרקנו. אז תודה רבה שצפיתם, ויאללה ביי.